חזרנו על מיטה גדולה בבית החולים וולפסון בחולון, מתחת לציור של דמבו הפיל המעופף. שוכבת ילדה זעירה עם לב ענק, וקוראים לה אסתר, היא בתשע, יתומה מאב ואם מטנזניה. ובמקרה שלה, לב ענק זה לא צורת ביטוי, זה הגדרה רפואית. זו מחלה נדירה שגרמה לכך שליבה גדל עד לממדים של לב של גבר מבוגר. ובבית היתומים שבו היא גדלה בטנזניה הבינו שהיא לא תחזיק מעמד. אבל אז הגיעו אנשים זרים, לבנים, ישראלים, והחליטו להציל את חייה. כתבתה של סמדר פלד. אסתר המלכה חולה מאוד. הלב שלה מקולקל. When you're running, when you're walking, or sleeping? Every time. All the time? Even here, now. Even now? Yes. Here. רופאי הממלכה הסבירו לה שתצטרך לחצות ימים ויבשות כדי להגיע אל המקום האחד שבו יוכלו לתקן לה את הלב, והיא באה לכאן. The doctors are going to do an operation for me. And after the operation? Who's waiting for you there? No one. למלכה אסתר אין אמא ואין אבא. את הממלכה שבאפריקה עזבה עם תמונה אחת של החברות מבית היתומות ומכתב. We will miss you. We will remember. We will pray for you. We love you, Esther. אסתר היא בת לשבט המסאי בטנזניה, אחת המדינות העניות בעולם. לפני כמה ימים היא הגיעה הנה לעזור אל הבית של עמותת הצל ליבו של ילד. וכאן היא ממתינה, כמו ילדים אחרים מכל העולם, לניתוח לב פתוח שנועד להציל את חייה. אנחנו כל שנה מטפלים בו בלמעלה מ-200 ילדים מכל רחבי העולם. בזמן שאנחנו מדברים יש פה ילדים בעצם מאינדונזיה, מאיראק, מהרשות הפלסטינית, מיאנגולה, מגאנה, מזנזיבר, מטנזניה. את העמותה הקים דוקטור עמי כהן, זכרו לברכה, רופא לב מבית החולים וולפסון לפני 15 שנה. כשטיפס לפני 10 שנים על הר הקילימנג'רו בגבול טנזניה-קניה, דוקטור כהן נפטר. סיימון פישר, מנהל העמותה, יצא לפני כמה שבועות להר הקילימנג'רו כדי להכין את מסע ההתרמה לזכרו של דוקטור כהן, מסע שיערך בחודש אוגוסט הקרוב. יומיים לפני היציאה לטנזניה אני מקבל אימייל. אני מקבל את האימייל מסיסטר אנג'ליקה, שהיא בעצם אחות רחמניה מגרמניה שגרה כבר עשרות שנים בטנזניה. ויש לה ילדה, ילדה בת 9, שמה אסתר, והילדה זקוקה לניתוח לב. האם אתם, הצל ליבו של ילד, מוכנים לעזור? ולא יכולתי אלא להתחיל את האימייל ב- Doesn't God work in mysterious ways? I will be in Tanzania in less than 48 hours. עוברת שעה, עוברת עוד אחת. הרופאים בניתוח מורכב מאוד נלחמים כדי להציל את המסתם בליבה של אסתר. אם לא יצליחו, היא תצטרך מסתם חדש וטיפול תרופתי במשך כל ימי חייה, טיפול שאין סיכוי שתוכל לקבל בטנזניה. אנחנו מקווים שזה יהיה בסדר. בסוהילי אומרים הקונה מטאטה. עוברות כמעט 5 שעות. עכשיו, דוקטור ססון המנתח בודק אם הניסיון להציל את המסתם הצליח. יפה. טוב, יפה.
איך נראה לך? התיקון נראה מדהים. רק כדי שנבין, לא החלפתם אסתם. לא, לא. לא החלפנו, תיקנו את אסתם. אבל אני מקווה שנתנו לה היום התחלה חדשה נוספת. לפחות שיהיה לה פתיח טוב להמשך החיים שלה. של המלכה אסתר תוקן. הרופאים אמרו לה שעוד שבועיים כבר תוכל לחזור אל הממלכה הרחוקה. 3 ימים אחרי הניתוח אנחנו באים לברר מה שלומה של אסתר, והיא כבר בלי הכתר, לא צריכה אותו יותר. Because I'm not a queen. You're not a queen? Yes. I think you are. You know. So what are you? I will be a nurse. אני דווקא עם סמדר, אני חושב שהיא כן מלכה. תחזית מזג האוויר לסוף השבוע עם אילנית אדלר.